מכבי חיפה בסך הכל 8 משחקים רצופים ללא הפסד נגד אשדוד, שבהם היא ניצחה בשבעה וסיימה בתיקו. כאן באצטדיון הזה חיפה ניצחה בכל ארבעת הביקורים, והנה הנגיחה, המבחן הראשון של מרציאנו. המשה חלש ולא מדויק. הנה טובול, האיש שג'קי החזיר חרונה באשקלון, והוא מנסה לעשות משהו יפה וכמעט אפקטיבי כבר. אדיר טובול חוזר מהשאלה כאמור באשקלון אחרי שנתיים בבאר שבע, ומצליח לשים כדור כאשר ישראל ראש הוא זה שנכנס ושם את הראש. קטן ממש מרים את היד, קטן אומר לו חכה, ותמיר כהן לוקח את הביתה. מפתיע, לא מדויק. מה נאמר ומה נגיד? אין מילים. אין מילים. ומכבי חיפה לוקחת קרן קצרה. תמיר כהן לוקח את הביתה לעבר השער. אנחנו מקבלים את הקרן הזאת, קרן קצרה, על מנת לייצר את הביתה לשער. כן, אמברוז ממשיך את ההריצה שלו, ו... הכדור בסופו של דבר הולך לקינדה, שמקבל הזדמנות יוצאת מן הכלל, אבל דוחק את הרגל שלו, ותראו את האכזבה על הפנים שלו. פור, בינתיים ורד הוא זה שמקבל אותו. ורד איכשהו מצליח להשתלט על הכדור וגם כמעט לכבוש, הצלה מצוינת של מרציאנו. אבל עדיין מכבי חיפה, גולסה, ועכשיו תמיר, ובסופו של דבר הרחקה. גורה של יאיה פטי, קטן, הוא לוקח את הביטה לעבר השער, זה חלש מדי, מרציאנו נמצא שם. הכל תלוי ברביבו. הנה בא הכדור, כאשר שדה יכול לכבוש, איזה הזדמנות לאשדוד. למכבי חיפה כאילו בא מישהו ועשה פריז, כולם עמדו. ופתאום שדה במצב חופשי, אף אחד בהגנה של חיפה לא מסתכל עליו. שוב אשדוד שולחת הרבה שחקנים, שדה, והנה זה בא, הנה השער! אין נבדל! ודוד רביבו בדקה 82 עושה את ה-1-0 לאשדוד, ומכבי חיפה משלמת כאן את המחיר. דוד רביבו, שאת שער הבכורה שלו בליגה כבש לפני 13 שנים כשחקן מכבי תל אביב נגד מכבי חיפה, ממשיך בהתמחות שלו בכיבושים נגד מכבי חיפה, וזהו מספר 6 שלו נגד הירוקים. אין נבדל, יופי של שער. צדק נעשה כאן, אלישע לוי ומכבי חיפה משלמים מחיר על משחק רע, משחק חלש, משחק שאני פשוט לא יודע מאיפה הם הביאו אותו. נרפא, כן. ואשדוד מנצחת בצדק. נכון.